שלום לכולם, כאן דניאל פלוס סלוט, ואנחנו בעוד פרק של סטארדיו ואלי. אוף, זה עבר הרבה מאוד זמן מה ששיחקתי סטארדיו ואלי בפעם האחרונה. יצאו כמה אפדייטים למשחק. לפי מה שהבנתי זה סתם היה תיקונים קטנים לכל מיני באגים ובעיות טקסט או כאלה, אז שום דבר יותר מדי חשוב. אז לא ממש טרחתי לבדוק בתכלס. אבל כן, כל המודים שהיו לי בפעם הקודמת נדפקו, אז הייתי צריך כזה סוג של כזה למחוק אותם ולהתקין מחדש מודים. אז כן, עשיתי את זה, והרשימת מודים תופיע גם בדסקריפשן, אבל אני אקריא לכם pretty much מה המודים. יש לנו את Better Ranching, שאני לא בדיוק זוכר מה הוא עושה, אבל זה אמור להיות כאילו משהו עם החיות וזה, וזה כאילו מראה לנו מתי הם צריכות שנעשה להם פט ודברים בסגנון. יש לנו experience bars, שזה זה. זה פשוט מראה לנו כמה XP יש לנו בכל אחד מהדברים. הנה, ב-farming, mining, foraging, fishing ו-combat. פה זה לא מראה לנו, אבל כאילו כאן כזה בצד שמאל אנחנו יכולים לראות את זה. וגם כל פעם שאנחנו, נגיד אם אני אקרות פה, אני לא יכול. אם אני אקרות איזה אבן או אסוף איזה... אקרות אבן? מה? אוקיי. אם אני קורט עץ, או עושה מיין לאבן, אז זה יראה לי כמה XP אני מקבל על זה, בשביל להתקדם בדברים האלה. עכשיו, אני לא יכול ללכת לעשות מיין עדיין. זל. אוף, רציתי ללכת לעשות מיין כי יורד גשם. אבל כן, אני צריך פשוט כאילו ללכת לעשות פישינג או משהו, או... אין לנו הרבה כסף. ושום דבר, אני לא חושב ש... רגע. קיבלנו ליק. ספרינג פורג'ינג. הלאה, מה זה? מפלצת. מה, ראיתם מה זה? ראיתם מה זה? אף אחד לא היה רואה את זה חוץ ממני. גאד, אני כל כך אוטיסט. עוד פרח. אוקיי, יופי, אנחנו עושים פורג'ינג על הדרך. ראיתם את זה? זה לא נעניין, אנימציה של לבל אפ. כן, אנחנו פרורים. טוב, אז עכשיו... כמעט 10 בבוקר, ופשוט עשינו 3 שעות של הליכה סתם. בוא נמשיך במודים, יש לנו look up anything, שזה פשוט כאילו אנחנו מסתכלים על משהו, רגע. נגיד, מסתכלים על צמח, לוחצים F1, בום. כותב לנו כל מה שיש לנו לדעת על הצמח הזה. יש לנו פה מתי הוא הולך להיות מוכן, זה כל הפרטים שלו, למה צריכים אותו. ומי אוהב אותו בתור מתנה, ומה אפשר להכין ממנו. וזה פשוט כאילו מלחיצה אחת, אז כאילו, צ'סט, בום. אתם רואים מה זה? look up anything. אחלה זה. יש לנו את NPC map locations, שזה מראה לנו איפה נמצא כל NPC על המפה. שזה די נוח, בגלל שאני זוכר שפעם קודמת ששיחקתי הייתי צריך לגגל ולראות איפה כל NPC נמצא באיזה שעה של היום, וזה היה ממש מסרטן, אז לא רציתי. ו-UI info, שזה סתם כאילו קצת עוזר ל-UI ומראה לנו כל מיני דברים כמו זה נגיד, שזה כותב לנו איזה צמח זה או דברים בסגנון. אז זה רשימת המודים שלנו, לא יותר מדי, אבל חשבתי שהם מאוד יעזור לנו עם הגיימפליי. תלה, אנחנו לא ממש צריכים כרגע, זה אנחנו גם לא צריכים. נלך לעשות קצת פישינג. נעשה פישינג פה. באגם? באגם. הופה, מקסימום. איזה מלך. 2000 years later. לקח לנו שעה ו-20 דקות בשביל לתפוס זבל. מה? טוב, ביי. אין לי כוח אפילו להשקיע בזה. פשוט זורק איזה סתם. או! אופה! אוי, שכחת איך משחקים בזה. לא! פאק, לא הייתי מוכן! לא נחשב. לא נחשב, אנחנו רוצים לתפוס משהו.
או! מה? אין לי כוח, אחר משחק. אה, פאק. הגרזן שלנו לא חזק מספיק, מסתבר. מה, נקרוא את... לא, לא נקרוא את העץ הקטן, אנחנו רוצים שהוא יגדל, ויהיה לנו עץ גדול. עץ גדול וה-CC שנוכל לקרות אחרי זה, לקבל מלא עצים. הופה, ראיתם 12 XP, מה זה? אבל 12 XP למה? ל... מה, מה זה? לפוריג'ינג? אני לא יודע. איפה? כן, לפוריג'ינג, אוקיי. משום הפוראג'ינג עוזר לנו עם האקס אפישנסי, אני לא יודע איך זה עובד, אבל כאילו... אני לא יודע למה זה ככה. אה וואלה, קיבלנו פישינג אקספי. לול. אפילו שתפסנו זבל ואז פספסנו פעמיים, אבל כאילו... אני אומר פספסנו, אתם לא עשיתם כלום, אני פספסתי הכל כי אני גרוע, אבל כאילו... אני מכליל אתכם כדי שאני ארגיש יותר טוב עם עצמי כי אני גרוע. אני מקווה שאין לכם בעיה עם זה, ואם כן יש לכם בעיה עם זה, אז כאילו אין לכם מה לעשות בגלל שאתם יכולים להגיב לי על זה רק כמה שעות אחרי שזה יוצא. כשאתה תעשו סאבסקרייב, אני אוהב אותך. אני לא יודע למה אני פתאום כאילו פשוט קוראת מלא עצים, אני לא יודע, אני לא צריך את זה כל כך. אין לנו ממש מה לעשות עם היום הזה כרגע, כי כאילו... גשם, ואין לנו עדיין את המיין, אז... אוף, למה לוקח למיין זמן לעשות אנלוק? אני לא אוהב את זה. אני אומר נלך לים. נקרוא את העץ הזה, נלך לים כזה. נעשה קצת פישינג, מושקע. קל. קל! זה פשוט כאילו... אה, יפה. מן הסתם, ברגע שאני מתחיל לצלם פאקינג, מתחיל לשלוח לי הודעות, והדרך הקלאסית של סרטון של דניאל, כי אחרת איך... מיקסד סידס. מאיפה קיבלנו את זה, מה? עכשיו... תודה. ווילד הורס רדיש. כן, לפני שאנחנו הולכים לדוג, נבדוק פה כזה קצת את האזור. נראה אם יש פה דברים לאסוף. אנחנו יכולים לעשות פה פישינג בתכלס. In the תכלס. לא יודע, נראה לי פשוט נלך לים, כי בים יש דגים טובים יותר, נכון? אני לא יודע איך זה עובד. אני יודע שיש דגים שונים בים מאשר באגמים ונערות וכאלה, אבל כאילו, אני לא יודע. I don't know for sure. כאילו, אני לא יודע מה אני מחפש אפילו. זה אפילו לא כל כך טוב. אין לי ממש מה לעשות עם זה חוץ מלא. אולי בתכלס אני אמכור את זה, ואז מחר נלך לקנות עוד זרעים. מי זאת? לאה. שלום לאה, היי, דרכה על בג. מסתבר. טוב, תודה על זה. אין פה. רגע, מה? אמור להיות פה מעבר לים. אני מטומטם כאילו? הנה, אוקיי, יופי. אני לא מטומטם. היי, לואיס. מה, למה? טוב. כאילו... טוב. היא פשוט צעקה עלינו, הלו. עם סימן קריאה גם, לא סתם. השקיע. פאק, כבר חמש. צדפה. עוד צדפה. אומייגאד, כמה צדפות יש פה. אוף. שלוש מאות ווד. אוקיי, אבל ראיתי שמשהו שאנחנו יכולים לאסוף. אז אנחנו רוצים את השלוש מאות ווד הזה. אתה. עם השר. סבסטיאן. ווי. טוב, אנחנו הולכים לדוג עכשיו. You're starting to feel exa... מה? פאק... אוי! דאג! לא. לא, אתה לא בורח. לא. בואנה. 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 יאס! סרדין! לא! אין לי אנרגיה יותר. לא!
Oh god, ועכשיו אנחנו גם איטיים. אוי אוי אוי. בואו נאכל את זה. אוקיי, בואו פשוט נאכל את זה וזהו. כן. כמה אנרגיה יש לנו מזה עכשיו? 9. פאק. אוקיי, אנחנו פשוט הולכים הביתה לישון. אין לנו ממש טעם להישאר פה יותר. אנחנו עייפים מחושרים אותה. בתכלס קרטנו מלא עצים היום, אז זה בסדר, היום לא מבוזבז. לא מבוזבז לגמרי לפחות. סרדין. זה אנחנו לא צריכים, זה לזרוק גם לשם, אוקיי. זהו. ומחר אנחנו יכולים להשתמש בכסף שהרווחנו בשביל לקנות עוד קצת זרעים. את זה נשתול. את כל זה נזרוק לפה. יש לנו אפשר לשתול את זה בכלל? שנצטרך לקחת את ההוא. ווטר קאנן אנחנו לא נצטרך כרגע. פשוט נעשה את זה פה וזהו, אם יש כוח. אוף, 7 אנרג'י, אוקיי. אוקיי, אנחנו הולכים לישון. ביי. כן. מה קיבלנו? לא, זה פשוט קרפטינג, אוקיי. ייי, 190 גולד. פשוט הכפלנו את כמות הגולד שלנו עכשיו. והתרנגול, קלאסי, אוקיי. Weather report. Lots of pollen, אוי אוי אוי. Fortune teller. Feel neutral. Living off the land. Hey, check for spring onions, southwest of town. מה? Spring onions? מה? לא! לא! מניאק? מה הוא אכל לנו? הוא גם אכל לנו פוטטו. אחד מבני עמי. איזה זבל. אם הוא חוזר אני דוקר אותו, באמת שכן. אני עושה לו פאקינג פיגוע, באמת. שיזר מני, גם כן. אוכל את האנשים שלי ככה ווילי נילי. מצפה שלא יקרה לו כלום. זבל. אנחנו צריכים סקרקרוס. זה מה שאנחנו צריכים. ולא ה-DC וילן, אנחנו צריכים כאילו... אקשול סקרקרוס, שאשכרה יעשה משהו. גאד, DC וילן זה כל כך חרא. חוץ מהג'וקר. זה בתכלס סקול, נכון? זה יותר DC וילן, בתכלס. בואו נאסוף קצת מים. ונזרוק את זה לפה. אני חושב שאנחנו הולכים לדוג עוד פעם. בואו בתכלס פשוט נקרות עצים עכשיו, עד שיהיה לנו את ה-300 האלה בשביל הגשר הוא שם. זה לא אמור לקחת יותר מדי. נראה לי איזה 3-4 עצים יספיקו. ואז יישאר לנו גם קצת אנרגיה לדוג. נוכל למכור את הדברים. ואז... נקנה הרבה מאוד זרעים בבת אחת ונשתול את כולם באותו היום, ואז זה לא יציק לי כל כך שאנחנו נצטרך לאסוף אותם אחד אחד כזה יום אחרי יום, כי זה ממש מציק לי כשזה קורה. אני מתאר לעצמי שאתם יודעים על מה אני מדבר אם שיחקתם בסטארדיו ואלי, כי כאילו לוקח להם כמות מסוימת של ימים להיות מוכנים, וזה ממש מציק שכאילו יום אחד יש לך שניים מוכנים ואז יום אחרי יש לך עוד 4. לא, זה פשוט... זה מציק לי. אני אפילו לא יודע להסביר את זה, כאילו זה טוטם לגמרי. שום לוגיקה. אבל למי אכפת? כאילו, מי אני, דניאל פטט, שזה לא אותו לא. לוגיקה, בערוץ שלי. אוקיי. יש לנו... יש לנו 69, לול. לול. כמה בוקר מצידי. אבל מותר לי, כאילו, מי אכפת. האקספ שלנו עולה לאט לאט בפורג'ינג. אוקיי, אני חושב שזה מספיק, כי יש לנו פה עוד... יש לנו רק 100. טוב, אני חושב שלהיום זה מספיק כריתת עצים, כדי שנוכל לדוג עוד קצת. נשתול את הדברים האלה, מה? מה invalid position? מה? אוקיי. טוב, אז נלך לחוף ונחפש כמה מהספרינג אוניינס שהבחור בטלוויזיה סיפר לנו עליהם, ואם אני לא מוצא אותם אז אני תובע אותו, ו-
ואז אנחנו נתעשר, כי אני מן הסתם אקח לו את כל הכסף. זה בתכלס... בתכלס כן, אני הולך לטבוע את הבחור בטלוויזיה ופשוט לקחת לו איזה 2 מיליון ככה, ואז לקנות מלא פוטייטוס ויהיה לנו חווה של איזה פאקינג 200,000 פוטייטוס, ואז פשוט סיימנו את המשחק. לול. לאן אני הולך בכלל? מה? איפה? אנחנו צריכים כזה לכאן, הוא אמר, נכון? איפה שהנער פוגש את החרטה הזה. את האוקיינוס. אני לא רואה פה ספרינג אניאנס, בחור זקן מהטלוויזיה. אוקיי, אני לא תובע אותו. תודה לך. תודה לך, חמוד. או, ואחד מהם. גם זה... יש פה עוד. אומייגאד, יש פה כל כך הרבה מהם. אימאלה. כן. פשוט כן. יש פה גם פרח. איזה יופי. איזה יופי. בוא נראה אם יש פה עוד. אם יש עוד, זה גם מלא פורג'ינג XP. כל אחד מהם מביא לנו 3 נראה לי ככה. אוקיי, זה הביוב, זה לא מה שאנחנו מחפשים, שם יש רק זבל. אני לא רואה, אני לא רואה עוד. אני באמת לא רואה עוד. אולי אני עיוור. אני חושב שאספנו הכל. לא, רגע, יש פה גם... יש פה גם את הזה. אזור עם הגשר. אוקיי. יש פה עוד? לא, אבל יש פה את זה, שאני לא זוכר מה זה, נראה לי. זה ווילד הורס רדיש. כבר הציל לנו את החיים פעם אחת, אתמול. כשהיינו צריכים ללכת ממש ממש לאט, אני לא יודע מה זה, אבל... עוד פרח. תנו לי לעבור, תנו לי להגיע לפרח. פרח! תודה. דנדליין. היי! וויצ'ר, תנננננ, נננננ. אוקיי, אני לא אעשה את זה שוב. אבל בלי הבטחות, כן, כי אני כנראה כן אעשה את זה שוב. טוב, לא שמעתם ממני כלום. מה השעה 1:10 עכשיו? אוקיי. הנה זאתי. מה נשמע זאתי? ביי זאתי. אוקיי, אנחנו הולכים לדוג, כי יש לנו קצת אנרגיה. אולי נדוג פה? הקטע זה שאני רוצה לדוג במים עמוקים, כי אני חושב ששם יש דגים טובים יותר. כאילו, אני לא בטוח, כך זה עובד פשוט בבלק דזרט, אז... כן. כן, בלק דזרט משפיע עליי לרעה. טוב, אז אנחנו הולכים... אוקיי, בואו נבדוק את הזבל גם על הדרך. כי למה לא? אוי לא, זה היה... זה זמן. טוב. שלום. היי סאם, nice to meet you. שלום סאם, שלום לך ילד. רגע. יש פה את הזה, לוח מודעות. איפשהו, נכון? כן. איזה קווסט יש פה? I need a wild horse radish. רגע, אספנו אחד. סבסטיאן, אוקיי, איפה הוא? אוקיי, בואו נחפש במקום, סבסטיאן. הנה הוא. היי, אוקיי, אנחנו הולכים אליו. הדייג יכול לחכות. אנחנו צריכים להביא לו את הווילד הורס רדש שלנו ולקבל 150 גולד בתמורה. רגע, איפה הוא היה? אוקיי, כן, אנחנו צריכים פה ואז לעלות למעלה. נייס. כסף בחינם. תולעים! מה זה? רוסטי ספון. גונטר יכול לספר לנו על זה, לתת לנו קצת מידע. הנה חבוב. איפה סבסטיאן? סבסטיאן! הנה הוא! רגע. לא, אל תזוז. קח את זה. ייי! יש לה... רגע. ג'רנל אפ... דליברי. 150 גולד. בום! בום! אני מצטער אם מישהו חירש עכשיו, אבל כאילו... אני פשוט מאוד מתרגש ממש בקלות. יש פה תולעים איפשהו? כי אני יודע שתולעים מביאים דברים טובים, חוץ מהכפית המסטנט הזאת, אבל הם יכפות. עוד פרח. עוד פרח, אבל הוא שונה הפעם, לא סתם. בוא הנה. יש.
פה דברים לאסוף? לא? מה? מה, נלך לים? לא, עכשיו כבר ארבע, לא יודע אם יש טעם. היי, את! זאתי. רגע, בואו נבדוק מה היא אוהבת, ונביא לה מתן. לא, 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 לא בדסיקל. היילי. אוקיי, מה היא אוהבת? Sunflower likes gift. אוקיי, יש פה הרבה מאוד דברים. Daffodil. היא אוהבת דנדליין אולי? או ספרינג אוניון? כי זה מה שיש לנו בעיקר באינוונטורי כרגע. היא אוהבת סשימי וספגטי. אני יכול להבין את זה, סשימי וספגטי זה. שדברים ממש טעימים. אוקיי, אוקיי, היא לא אוהבת שום דבר מהדברים שיש לנו באינוונטורי. אבל מה שכן, אנחנו יכולים להביא את הכפית לגונטר. איפה המוזיאון? ג'ורג' אני לא בטוח איפה הגונטר הזה? מתחבא זה הבלאקסמית' אני חושב שפשוט לא גילינו אותו, לא דיברנו איתו עדיין בגלל זה אנחנו כאילו לא יודעים איפה אני, זכור לי שזה איפשהו פה, אבל אני לא בטוח. זה הבית של לואיס. וויבי. אז המוזיאון אמור להיות כזה כאן איפשהו אולי? שם הבלאקסמית. לא, רגע, זה הבלאקסמית. פאק, רגע, זה אותו הדבר. אני עיוור? זה ג'וג'ה מארט בכלל. אליוטס קאבין. סיוור. טריילר איפה? נני! הום אוף פייר, איפה? איפה? המוזיאון, עוד זה המוזיאון אולי? לא הנה! זה איפשהו פה, אנחנו ממש קרובים אנחנו עליו! איך? מה? אני חושב שאנחנו צריכים פשוט להמשיך פה למטה. אם יש פה... איפה? יש פה לאן להמשיך למטה. אוקיי. לא, רגע, זה לים. שאולי בעצם אנחנו כן צריכים ללכת לשם. לא, אנחנו לא צריכים ללכת לפה, אוקיי. אני ממש אבוד כרגע, אני מושג איך להגיע למוזיאון. גונטר, תצא תפגוש אותי, גונטר, אני לא יודע. רגע, אולי זה בעצם? אולי זה ואני פשוט ממש אוטיסט. לא, זה נעול. פאק, זה נהיה לפני שנייה. אם לא הייתי עיוור ומטומטם, אז היינו יכולים להגיע למוזיאון. אוקיי. טוב. אנחנו נדע לפעם הבאה. טוב, אני חושב שזה מספיק לבינתיים. אני רק אחטט בזבל ריל קוויק. תודה רבה שצפיתם. קיבלנו ג'וג'ה קולה מהזבל. לשם זה שייך. לא, זה שווה כסף, אני קורא את זה. תודה רבה שצפיתם. יאללה ביי.